אותם ברוכים הבאים. אנחנו שמחים לחגוג יחד היום את ראש השנה לאילנות. סדר הסעודה הזה יהיה לא סדר סעודה רגיל כמו שאנחנו רגילים, אלא טיפה שונה. זה תהיה קצת סעודה יותר דינמית. אנחנו, מכיוון שזה פעם ראשונה שאנחנו מנהלים סעודה באופן הזה, אנחנו מבקשים מכולם לשתף פעולה, כדי שנוכל לצאת נזכרים עם פירות גם מהסעודה הזאת. באופן כללי, ראש השנה לאילנות זה זמן שבו האדם צריך לעשות ברור היטב איזה פירות הוא רוצה לעשות בנפשו. האם יש לו פירות, אם אין לו פירות, מהו שהוא דומה לעץ, ואיזה עבודות הוא צריך לעשות כדי להוציא מעצמו פירות. היות ואנחנו פה לפני השקיעה, אז אנחנו נתחיל עכשיו, קודם כל את הסדר הרגיל, נעשה המוציא כדי שנהיה בתוך הסעודה, ולאחר מכן נוכל להתנהל לאיתנו, כך שהתחלנו בט"ו בשבט את הסעודה, כדי שנוכל לעשות את הסעודה, ואחר כך להתנהל. יש פה איזשהו סדר שארגנו פה החברים, ונראה את הסדר בהמשך. אז נתחיל כמובן כמו חסידים, ולעשות לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מעמיד בקבוק וודקה אבסולוט לכבוד דוד איימן. אליעזר סיני מעמיד בקבוק וודקה פינלנדיה ובקבוק וויסקי. אליעזר, אתה מעדיף כזה? לא משנה. אין לי שום מרח. חיים. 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 משלטים, למה לא שואלת? אני לא מסכים משלטים.
ויש אגרה לשילוח הזה? יש אגרה? זה בית כנסת. אבל זה בית כנסת. דיר. מה אתה קורא? מה אני אעשה את המוציא? אולי כדאי אחר כך לדבר על זה. שומר אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים, הנה כל אליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם ביתו, פותח את ידיך ומשביע לכל חי הצון. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא לכם מן הארץ. תמיד קצת מוליקה את השקטה, אבל תדע. טוב, הסדר הוא יהיה, אפשר לפתוח את החלונות. כן, אתה יכול לפתוח. הסדר יהיה כזה שעכשיו אנחנו נלמד קצת, לאחר מכן אנחנו נאכל פירות, שנדע למה אוכלים פירות. אז קודם כל צריך ללמוד קצת, ולאחר מכן, שתאכלו פירות, תוך כדי נתנו לכם דפים של איזשהו דיון ביניכם על כל מיני דברים, מה שניר, ניר, אתה הכנת את זה? ניר הכין את זה. וזה מעין דפי עבודה, דפי התבוננות, שתצטרכו איכשהו למלות עם עצמכם, ולאחר מכן תהיה מוזיקה, תוכלו לדבר ביניכם, ויוכלו גם להפנות שאלות, הנגנים ינגנו, המוזיקה תנגן, אתם תסתובבו, תדברו ביניכם, ואם תרצו להפנות אליי גם שאלות, אז תוכלו להפנות אליי גם שאלות, ואני אוכל גם לדבר בהמשך הערב. טוב, אז אנחנו נתחיל. אנחנו יודעים שהיום ראש השנה לאילנות. ראש השנה לאילנות זה אומר שאנחנו צריכים לעשות היום חקירה שנקראת ראש. ראש זה אומר התחלה
של דברים המקבעים את המציאות. דהיינו, שאנחנו צריכים לקחת החלטה בתוכנו על לגבי משהו מסוים. ראש הוא התחלה, והיות וההתחלה היא התחלה, צריכים לבדוק מה רוצים להתחיל בראש השנה על האילנות. אנחנו נתחיל מאיזשהו דבר קצר פה במה שכתב בעל הסולם במאמר על האותיות, מאמר דרב אמנון הסבא מהקדמת ספר הזוהר עוד כף ג'. יש לו עניין, זה עניין חשוב מאוד. הוא מדבר על כיצד נברא העולם. באו כל האותיות לפני הקדוש ברוך הוא, וכל אחת מהן ביקשה שבה יברא העולם. דהיינו, הייתה צריכה להיות החלטה לקדוש ברוך הוא, איך אני בורא את העולם. עם איזה אותיות אני מכין את המציאות של בריאת העולם. האותיות הם הפרטות של כל ראשי המדרגות הנמצאות בכל העולמות, אצילות, בריאה, יצירה ועשייה, והיות וכל אחד מהן משמשת כראש, אז היא חשבה שבה צריך להיברא העולם. ולכן כל אחד בא לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה לו, בעצם בי נברא העולם. הקדוש ברוך הוא בעצם נראה לכל אחת שיש בה משהו שכנגדה יש תומה, ואי אפשר לברוא בה את העולם, כי אז הקליפות יוכלו להתאחז בעולם. ואנחנו נמצאים בראש השנה לאילנות, שזו בדיוק ההבחנה שלנו. לכן יש עניין להביא את המאמר הזה פה היום, היות והמציאות של ההבדלה היא האם אנחנו לוקחים אילן, עץ עושה פרי, או אל, או עץ שלא עושה פרי. עץ שעושה פרי הוא עץ אמיתי, עץ שלא עושה פרי הוא עץ לא אמיתי. אז הוא כותב ככה, כשרצה לברוא את העולם באו כל האותיות לפניו מסופן לראשן, והתחילה אות תף להיכנס בתחילה. יש שני סדרים בעולם, ממעלה למטה וממטה למעלה. התחילה דווקא בעליית מן ממטה למעלה, דיינו מהסוף להתחלה. באה תף להיכנס בתחילה, אמרה, ריבון העולמים, טוב לפניך לברוא בי את העולם. למה? כי אני חותמת הטבעת שלך, שהיא אמת. אני תף בסוף המילה אמת. אם כך, בי אתה צריך לברוא את העולם. דיינו, אני התכלית של כל המציאות. אם כך, אם אתה רוצה לברור מה טוב ומה לא טוב בעולם, אז ודאי שבי אתה צריך לברור את העולם. כי אני חותם את הטבעת שלך. ואתה נקרא בשם אמת. יפה למלך להתחיל את המציאות בשם אמת, באות אמת, ולברור בי את העולם. אמר לה הקדוש ברוך הוא, יפת וישרת, אבל אין את ראויה לברור בך את העולם. משום שאת עתידה להיות רשומה על מצחותיהם של אנשי האמונה שקיימו את התורה מאלף עטף וברשימתך ימותו. דיינו, גם המוות תמון בך, שאת חותמת המוות. גם את המילה מוות כותבים עם תף בסוף. זאת אומרת שסוף יכול להיות גם מצד האמת, אבל סוף יכול להיות גם מצד המוות. השאלה איזה סוף אנחנו מחפשים. שאלה אחד, אנחנו רואים את הסוף. זה לא סתם מילה כזאת או אחרת, הרי בכל אות אנחנו יכולים למצוא מילה טובה ומילה לא טובה. ולכן, זה לא סתם שהוא מצא איזושהי מילה והוא אמר, הנה, מצאתי מילה כזאת שהיא מוות, אלא רוצה לומר שהמוות זה גם סיום. וגם האמת היא תכלית וסיום הכל. דיינו, יכול להיות שתי סיומות לאדם, או מוות, או כליה, או אמת. ולכן, הוא אומר לה משום כך, אין את ראויה לברוא בך את העולם. מיד יצא, היא הבינה מיד אותה אות. אות זה נקרא, נקודת רצון שבאדם. השאלה עם איזה רצון אדם רוצה לבנות את חייו, את העולם הפנימי שלו.
הרי לא מדובר סתם, הזוהר לא מביא לנו סיפורים באלמה. הוא מביא לנו סיפורים כדי להראות לנו מהי הנקודה הנפשית שלנו, שאנחנו צריכים להתקיים על ידה, לבנות את העולם הפנימי שלנו. ביאור הדברים. ביאור של בעל הסולם. בעת שהתחיל לברר את הזון הנקרא עם עולם, באו כל האותיות לפני הקדוש ברוך הוא. זה מסביר פה בקטע מסוים, למה הם באו בסדר הזה, כי היות והם צריכים לבוא בסוד מן ולא בסוד מד, מין נוקבין ולא מין דוחין, ממטה למעלה בסוד ביקוש, בסוד חיסרון ולא בסוד המילוי. זה עניין פרטי פה, לא ניגע פה כרגע. והנה הדרוש הזה של האותיות, אומר בעל הסולם, הוא עמוק מכל עמוק. ובכדי לבערו באפס מה, אתן לך הקדמה קצרה על היקפו של הדרוש הזה. והוא, כי בריאת העולם פירושו שכלול וקיום. באופן שיוכל העולם להתקיים ולגמור הכוונה שעליה נברא. מה זה אומר לכל אחד מאיתנו? זאת אומרת, כל אחד צריך לבנות את עולמו. מה זה עולמו של האדם? מה זה עולמו של האדם? דיינו המציאות, בה הוא מתקיים. למשל, הוא מתחתן, הוא מוליד ילדים, הוא נמצא, קורא ספרים מסוימים, עובד בעבודה מסוימת, גר במקום מסוים, איך הוא יכול להחליט? איזה סביבה לבנות לו כדי מה? מה צריך לקרות? מה המטרה שלה אני צריך להגיע כאשר בניתי את הסביבה שהיא נקראת עולם, את הסביבה שבה אני פועל? איך אני יודע, איך אישה תדע איזה בעל לקחת? לפי מה? לפי שהוא יפה וגבוה ונחמד? לפי שהוא יודע להצחיק? לפי שהוא מאוד מעניין? לפי שיש לו הרבה כסף? לפי מה היא תבחר אותו? וכן כל דבר בחיים. נותן לנו פה בעל הסולם ואומר לנו, הכל בא לשכלול וקיום. דיינו א', שאני יכול להתקיים, שאני יכול להתקיים כאדם. ודבר שני, שאני יכול לשכלל את עצמי עד לנקודה שבשבילה באתי למציאות. בשביל מה באנו למציאות? בשביל לקבל את כל ההטבה מהבורא. בשביל ליהנות באנו למציאות. בשביל ליהנות כמה שיותר. אבל צריך בסיס להנאה הזו. הבסיס זה הקיום. חייבים להיות קיימים קודם. אז צריך את שני הדברים. קיום ושכלול. באו האותיות לפניו, והוא צריך לברוא את העולם קודם כל לקיום, ואחר כך לשכלול. כל האותיות עם כך באו, כדי לברר עם הקדוש ברוך הוא, איך אפשר לברוא את העולם כך, שהסדר של קיום ושכלול יוכל להתקיים. כך אדם, היום צריך לעשות חשבון לעצמו. איך אני יכול לקיים את עולמי כך, שהמציאות שלי בעולם תהיה בסדר של קיום וסדר של שכלול. מהו השכלול? באופן שיוכל העולם להתקיים ולגמור הכוונה שעליה נברא. ונודע שבמציאות זה לעומת זה עשה אלוקים. אומרים לך, תיקח אישה יפה, כן היא יפה, אבל אחר כך היא לא תהיה יפה. אומרים לך, תיקח אישה חכמה, אבל היא יכולה להשתלט עליי, אם היא חכמה מדי. אומרים לך, תיקח אישה מתמסרת, אבל אם היא מתמסרת אין לה שום דעה עצמית, אני לא יכול לדבר איתה על שום דבר. אומרים לך, תיקח אישה מפורסמת, תהיה לך הרבה כבוד. אם היא מפורסמת, היא תתחיל לזלזל בי, כי אני לא מפורסם. אז מה אני אעשה? כנגד כל דבר שאני לוקח בעולם, יש את הדבר שכנגדו. אומרים לי, תוכל, זה בריא. אם זה בריא, אומרים לי, מצד שני, זה לא טוב. מה לעשות בחיים, כשאני רואה שלכל דבר, יש גם את הצד שכנגד? זו שאלה גדולה לאדם. זה גם הייתה שאלה של האותיות לפני הקדוש ברוך הוא. איך לברוא את המציאות? שאלה חשובה. יש דבר אחד במציאות, שאין כנגדו תומה. הוא חייב להיות הבסיס לקיום העולם. באו אותיות ובאו לחקור עם הבורא. תף אמר לה, יש כנגדך. היא לא באה להתווכח מי יותר גדול, מי יותר קטן, מוות או אמת, אבל אם יש זה כנגד זה, אם יש מציאות של תומה כנגד הקדושה, אי אפשר לברוא בזה את המציאות שלנו. עשה הקדוש ברוך הוא כוח שקול בסתרא אחרא כנגד הקדושה,
סיטרה אחר זה הצד האחר. כמו שיש דלת עולמות, הביאה, הצילות בריאה יצירה עשייה וקדושה, ככה יש, הצילות בריאה עשייה לתומה. ועל כן, שימו לב, זה דבר עמוק, בעולם עשייה לא יוכר בין עובד אלוקים ללא עובדו, שפירושו שאין ברור, אין ברור כלל בין קדושה לתומה, ולפי זה קשה מאוד. איך אפשר לעולם שיתקיים, איך נדע להבדיל בין טוב לרע, בין קדושה לתומה? איך נדע להבדיל, למשל, אם הרב שלי הוא צדיק או רשע? אם החבר שלי הוא צדיק או רשע? אם התורה היא אמת או לא אמת? איך נדע? הוא אומר, יש דבר אחד שיכול לתת לנו הבדלה. יש ברור אחד חשוב מאוד, והוא כי אל אחר אסתרס ולא אביד פרי. דהיינו, יש כוח במציאות שהוא כמו מסורס, הוא לא יכול להוציא פירות. ועל כן הנכשלים בו ללכת בדרכי אביה דתומה, מתייבש מקורם ואין להם שום פירות רוחניים לברכה. דהיינו, הם לא יכולים להגיע למציאות של פירות רוחניים. מה זה פרי רוחני? הוא עשה לנו את העבודה עוד יותר קשה לכאורה. איך נדע? מה, למי יש פירות ולמי אין פירות? מה ההבדלה אם כך? עץ שעושה פרי הוא עץ נכון. עץ שלא עושה פרי הוא עץ לא נכון. אגב, עץ זה נקרא, עץ זה בגימטריה כסף. כיסופים. איזה כיסופים? איזה חשק? הוא דבר טוב ואיזה חשק הוא דבר לא טוב. הוא אומר שהדבר שעושה טוב, כמו שכתוב בתהילים פרק א', כשהוא עץ שתול על פלגי מים אשר פריו ייתן ביתו, ועלה הוא לא ייבול, וכל אשר יעשה, יצליח. אז מה זה נקרא הצלחה? שיש לו רב, שיש לו הרבה תלמידים, רב שיש לו מעט תלמידים, מה זה הצלחה? מישהו שהצליח להשיג יחלות גדולים, או מישהו שהשיג, לא השיג יחלות גדולים. מישהו ש... יודע הרבה חומר לימודי או לא יודע הרבה חומר לימודי. איך נמדוד את ההצלחה? גם של עצמנו. מה זה נקרא שהשגנו פירות? מה זה שנקרא, אומרים כי האדם עץ השדה, אם אני גם עץ ואני צריך ללמוד כדרך העץ מי אני, אז אני צריך לראות אם השגתי פירות או לא השגתי פירות. מה זה השגתי פירות? תראו איך מחנכים היום את הילדים. איך מחנכים אותם? כמה שיש לו יותר כישרונות, הוא יותר בסדר. הוא ילד פיקח, אז הוא טוב. האם זאת הבדיקה? אם הוא נהיה רופא והוא מצליח, ויש לו ילדים טובים, ויש לו משפחה, והוא בריא, אז הוא הצליח. או שהוא מפורסם, אז הוא עוד יותר הצליח. אבל מה היא באמת הצלחה? מה, אם הוא חזר בתשובה, אם הוא נהיה דתי, הוא הצליח? מי אמר שזו הצלחה? אולי זו לא הצלחה. לכן צריך לבדוק איך בודקים את ההצלחה הזאת. והוא אומר לנו שזה הבירור היחיד שבעולם עשייה, לדעת אם זה קדושה או חז ושלום להפך. יש דבר אחד שזה נקרא סוד הברכה. רק על ידי הברכה. מי שקיים אצלו ברכה, ראוי, ורק בה יש בירור מיוחד, והבחן לדעת בין עובד השם ללא עובדו. משום שלא נמצא לה לברכה, לעומתה בתומה. מי היא הברכה? זה הבית. הבית היא נקראת ברכה, שבה ברא את העולם. מוזר, לא? מה, חסר מילים בבית שמתחילות, או מסתיימות, או באמצע? כל בן אדם שקצת יחשוב, יכול למצוא כל מיני שמות בבית שיש בהם צד של תומה. איזה למשל? איך? כלב, יש בבית בסוף. בלגן. בלבול. אתם רואים? בליה. בילוי. יש אנשים הולכים לבלות. בילוי, לבלות את עצמם. איך? ביגוד. בגידה, הוא אומר. בני.
קוראים לו בני. יש הרבה דברים לא טובים בעולם. ובית. אז מה זה אומר? למה בית? בית ישר כשנכנסה לבורא אמר לה, הסכמנו, בך נברא את העולם. כל האותיות נכנסו, א', עוד לא נכנסה, תכף נראה מה קרה איתה, כל האותיות נכנסו, כל מי שנכנסת, הוא אומר לה, כדאי לעבור על המאמר הזה, מאמר מאוד יפה, כל מי שעוברת, הוא אומר לה, יש כנגדך בתאומה. ומביא, אומר, יש לה את השם הזה, את מצטרפת, שינו אומר לה, את מצטרפת לאותיות קוף ורש, זה נקרא קר, אין חמימות, זה הכל תאומה קוף ורש. לכן אי אפשר לברוא בך את העולם. תירוצים נשמעים, תירוצים לכאורה שטותיים לגמרי. מה, אי אפשר למצוא מילים אחרות? אבל יש בזה עומק גדול מאוד. ברכה נקראת, אני מקצר לכם את העניין, ברכה נקראת אורד החסדים. והיינו השפעה. ברכה גימטריה זכר. זכר נקרא משפיע. זה הבחינה שנקרא שאם אדם הוא חסד, הוא שכתוב עולם חסד יבנה, שהחסד עליו צריך האדם לבנות את תשתית עולמו. ככה מספר לנו הזוהר הקדוש. על חסד. זה קשה מאוד. זה לא דבר פשוט. כל האותיות לכאורה קצת התמרמרו בהתחלה. אבל אחר כך קיבלו את זה. דיינו החיסרון, עוד זה חיסרון. החיסרון האמיתי שצריך להיות לאדם זה הבית. מהו בית? אנחנו עוברים ללמוד על האות בית. ונראה איזה דברים יפים יש באות בית. אומר באות למד זין כך. נכנסה האות בית, אמרה לו, ריבון העולם, טוב לפניך לברוא בי את העולם. כי בי מברכים אותך למעלה ולמטה. כי בית היא ברכה. אמר לה הקדוש ברוך הוא, ודאי, בך, עברה את העולם. ואת היא ההתחלה לברוא בך את העולם. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו עכשיו צריך לתפוס איך הוא בונה את עולמו. מה זה בונה את עולמו? זה אבן הבניין. אי אפשר אותה לסתור. הכל צריך להיות בנוי עליה. זה אבן הבניין של כל אדם ואדם בעולמו. זה קשה לקבל את זה. נראה בהמשך כמה זה דבר קשה ואיך צריך לבנות את זה. יש עבודה כדי להגיע לבית הזאת. פירוש. האות בית הוא סוד חוכמה. תכף נראה איך זה קשור לחסד. והיינו חסד לחוכמה. בסוד נקודה בהיכלי. כי אור החסדים הם היכל לאור החוכמה. כמו שכותב בעל הסולם בתלמוד עשר ספירות, חלק א' אור פנימיות ה', שכל אור החוכמה יכול להתלבש רק בתוך אור דחסדים. שהאור חסדים, רק בו יכול להתלבש החוכמה, אחרת לא יכול להתלבש החוכמה. והוא ברכה, בסוד הכתוב, והריקותי לכם ברכה עד בלי די. די, השם שהוא אומר לעולמו די, זאת אומרת, עד כאן אפשר להתפשט, מכאן ולמטה אי אפשר להתפשט. יש דבר אחד שעליו לא עושים צמצום, הוא לא נפסק. שום דבר לא יכול לעצור אותו ולהגיד לו, מזה לא צריך יותר. מהו? חסד. זה נקרא, והריקותי לכם ברכה, חסד עד בלי די. אור זה אינו מתמעט כלום, בהיותו עובר ומשתלשל דרך המדרגות. מי שלמד יודע, צמצום א' לא נעשה על אור דחסדים. צמצום א' נעשה רק על הרצון לקבל, על אור חוכמה. דיינו על הצורה שאומרת אני רוצה לעצמי, אבל הצורה שאומרת אני רוצה להשפיע, שנקרא בעל מנת להשפיע, על זה לא נעשה צמצום. זה מותר לקבל, זה רצוי אפילו לקבל. כמו שהוא בראש המדרגות המקבל בין סוף ברוך הוא, כן הוא בכל גודלו ושבחו בעולם הצילות, וכן עד סוף עולם עשייה. ואני לא אעריך, יש פה עוד הרבה דברים, ורק אומר שבאות הזאת אין שום אחיזה לקליפות. אנחנו נראה בהמשך, כמה שנספיק לדבר היום, יש פירות שאין בהם בכלל קליפה. יש פירות שיש בהם קליפה רק מבחוץ, והקליפה מועטת, אבל אוכלים אותה. יש פירות שהקליפה שלהם היא בפנים. ויש כאלה שהקליפה בחוץ, אבל היא קשה מאוד, וצריך לפצח אותה ולאכול רק את הפנימיות אחרי שמבקים טוב טוב את הקליפה.
לכן יש כל מיני סוגי פירות, אבל סוף כל סוף יש פירות בעולם הצילות ששם יש חסד, שזה נקרא פרי אמיתי שהוא כולו השפעה, אבל זה לא מספיק השפעה. לא בשביל זה ברור את העולם. תכף נראה למה זה לא מספיק. הוא אומר, כאשר הם נוטים לאל אחר הם מחוסרי ברכה. זאת אומרת, כל מי שפועל את התורה, כל מי שפועל את החוכמה, כדי לקבל לעצמו משהו, ולא כדי להשפיע, הוא מחוסר ברכה. זה נקרא אל אחר אסתרס, ולא אביד פרי. אי אפשר לבנות את העולם על בחינת עץ, שלא מניב פרי שנקרא חסד. תהיה לכם אסתרס ולא אביד פרי. וזה שמסיים שם הנביא, ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוקים אל עובדו, הרי שהעולם חסד ייבנה. לכן מי שמלמד אתכם תורה, ואומר לכם, כדאי לכם ללמוד תורה, למה? כי יהיה לכם שכר בעולם הזה, ושכר בעולם הבא, תקבלו פרסים גדולים. אם תעבוד ככה ברוחניות, אז יהיה לך בריאות. אם תעבוד ככה, תהיה לך פרנסה טובה. זה נקרא, אומר הנביא, זה ההבדל בין עובד אלוקים ללא עובדו. אסור לפעול במיוחד לו את הרוחניות בשביל גשמיות. אומרים לך, תכוון בשם הזה, תקבל זיווג טוב. זה שקר. זה בדיוק התומה. כשאנחנו עובדים פה בעולם הגשמי, זה השורש שמראה לנו מה התומה. כל מי שעובד ולא מקבל משהו בתמורה, אומרים לו, פרייר, מה אתה עובד מי לקבל שום תמורה? הוא שואל, מה יצא לי מזה? מה אני מרוויח מהדבר? זה התומה. ומה זה אהבת חינם? שעל פי אהבת חינם יבנה בית המקדש, שאני אוהב את העבודה בחינם, בלי לקבל בשום דבר. זה אהבת חינם. ומה זה שנאת חינם? ששונאים לעבוד בחינם. שונאים את מידת ההשפעה. ההשפעה זה נקרא חינם. שנאת חינם זה לא שסתם שונאים אחד את השני. זה שונאים את המציאות שנקראת חינם. ואומר, כתוב בזוהר שירות עלי מבריאל, שבזה הוא התחיל לברוא את העולם. הוא לא קבע אור הברכה לשלמות העולם. אמרנו שהעולם צריך שיהיה לו קיום ושכלול. לא מספיק שנבנה את עצמנו רק על השפע. למה? כי הבורא רוצה שנקבל את ההטבה. אם כל כולי רק פועל כלפי החוץ, כלפי הכלל, שואלים בשביל מה אתה באת לעולם? הרי נתנו לך תכונה מסוימת, אתה צריך לפעול עם התכונה העצמית שלך, כדי שדרכה תוכל לקיים את התפקיד שלך בעולם. אם אני אקיים את התפקיד שלי, מיד, הרצון לקבל שלי, כפי שאני בנוי, למשל, אני עם שכל אנליטי מאוד מפותח. אז מה אני אומר? אני אלך לפעול את השכל האנליטי המאוד מפותח שלי. ואז אני יכול, נאמר, להרוויח הרבה כסף בגלל זה. מה אני אעשה עם הכסף? ודאי אני אקח אותו לעצמי, אם לא בניתי את עצמי רק על השפעה. אם למשל אני זמר בחסד עליון, כולם אוהבים לשמוע איך אני שם. ברגע שאני, זה יהיה הדבר החשוב לי בחיים, מיד אני אשתמש בו רק כדי לקבל תועלת עצמית. לכן אומרים לי, אתה רוצה להשתמש בתכונה העצמית שלך, אתה חייב לבנות את עצמך קודם כל על בסיס ראשון שנקרא השפעה. דהיינו, התבטלות, יראה. בלי יראה, אין בסיס לקיום. מה הבית הזאת באה ואומרת? הבית אומרת שאני מסכימה לוותר על עצמי. אני ברכה, אני רק השפעה. לכן הוא אומר שהמציאות הזאת מספיקה להתחלה. מספיק להביא את העולם לכלל השלמות. והטעם, כי אור חסדים הובק בחוסר ראש.
אין לו שלמות של ראש. אבל כדי להוליד דבר חדש שנקרא פריאה, זה לא מספיק. עד לכאן הוא מספר לנו על עוד בית. לאחר מכן, אחרי הבית, הם התחילו להיכנס לבורא מתף עד א'. מי בא אחרי בית להיכנס לבורא? בא א' להיכנס לבורא. בהתחלה היא לא רצה להיכנס. נעלבה. עוד א' עומדת. אני הראש לכל האותיות. תשמו בצד. למה היא נעלבה? אולי גם באו עברה את העולם. אבל מה היא אומרת? היא עומדת ולא נכנסה. אמר לה הקדוש ברוך הוא, א', א', למה את לא נכנסת? כמו כל שאר האותיות, כולם נכנסו אליי, דיברת איתם, עשינו דיון קצר, והיא עומדת מחוץ. אמרה לפניו, ריבון העולם, ראיתי כל האותיות, כל החסרונות, נכנסו אליך, ואמרת להם, לצאת, ראיתי שאין תועלת בלהיכנס ולדבר סתם. מה אעשה שם אני? זה תירוץ אחד שיש לי למה אני לא נכנסת אליך, ועוד תירוץ. אני רואה שכבר נתת לה עוד בית את המתנה הגדולה הזאת, לברוא בה את העולם. ואין ראוי שהמלך שנתן מתנה יעביר את המתנה שנתן לעבדו ולתת אותה לאחר. אמר לה הקדוש ברוך הוא, א' א', א', אף על פי שבעוד בית נברא העולם, את תהי ראש לכל האותיות. אין בייחוד, דהיינו זיווג, אלא בך. שלמות תהיה רק עם א', בלי א' אין שלמות. ואחר יתחילו כל החשבונות וכל מעשה בני העולם וכל הייחוד אינו אלא באות א'. והדרך פה היא עוד ארוכה להסביר את זה, ועיקר הדברים הם כאלה. זה שתי פעולות של יראה ואהבה בעולם. המציאות התחילה כך שהבורא נתן את כל ההטבה לנברא. הנברא החליט, אני רוצה להתבטל כל כולי לבורא, אני לא רוצה לפעול למען עצמי. זה נקרא צמצום. הוא צמצם את עצמו מלקבל את האור. הוא אמר, אני רוצה לפעול רק כלפי הבורא, אני רוצה להיות בהשוואה צורה לבורא. והאלף, הראשוניות הייתה שהבורא ברא את הבריאה כדי שהבריאה תקבל את כל ההטבה. ושני הדברים האלה הרי צריכים להתקיים, גם רצון הבורא וגם רצון הנברא. עכשיו צריך, השאלה היא, מה ישלוט בעולם? הרצון של הבורא או הרצון של הנברא? הבורא אומר לי, אתה צריך ליהנות. כשאני הולך ליהנות, אני רואה בחוץ רגל כזאת של חזיר ברוטב חמה עם חרדל, נראה טעים. למה שאני לא יוכל? הבורא אמר שאני צריך ליהנות. כדאי לאכול מזה. אני רואה איזושהי תאווה בחוץ, כדאי ליהנות מזה. למה שאני לא ייהנה? הרי הבורא רוצה שאני ייהנה. השאלה אם על דרך כזאת אני צריך לשפוט מה נכון ומה לא נכון, כמו כל העולם, מה הם אומרים? אם אני נהנה מזה, מותר. ואלה שקצת מתביישים, או יש להם קצת מה שנקרא מוסר החברתי, אומר, אני צריך לעשות כל מה שאני נהנה ממנו בתנאי שלא פגעתי באף אחד. זה המוסר הגדול של החברה החילונית. דיינו, מה הם אומרים? הם אומרים, באלף אני בורא את העולם. מה זה באלף? אני צריך לקבל הנאה. אני משתמש במה שהבורא רוצה, שאני ייהנה, ואם הבורא רוצה ליהנות והוא טבע בי את הרצון שלי להיות מאושר, בזה אני משתמש. נכון, כולנו צריכים להתקיים יחד, אז אני צריך לא לפגוע במישהו אחר. אבל הבורא אומר לא כך. אתה צריך נכון ליהנות, אבל יש בסיס. הבסיס של הקיום שלך הוא דווקא בית. הרצון של הנברא ליתר דבקות, הרצון שלו להיות משפיע, להיות בדבקות, דהיינו להתבטל כלפי הבורא לגמרי, זה הבסיס. אבל זה לא מספיק. אם הוא בא ואומר, אני רק רוצה להיות מבוטל לבורא, אני רק יראה. זה לא מספיק, הוא לא יכול להגיע לשלמות. הדבר היותר חשוב זה לקבל את האור. איזה שבט זה? מי זה פריה? אפרים. לכן יעקב שם את יד ימין על ראש אפרים. כי זה הדבר החשוב, אבל מנשה קודם. מי שרוצה להשיג את הפריאה לפני הנשמה, את החוכמה לפני הנשמה,
לא יכול להשיג. כשאפרים יצאו ממצרים ורצו להיכנס לארץ ישראל, מיד הבורא גרם לכך שהם ימותו במדבר. למה? מכיוון שאי אפשר פריאה בלי רבייה קודם, אי אפשר חוכמה בלי נשמה, אי אפשר חוכמה בלי חסדים. החוכמה גורמת לנו למציאות של אהבה. אבל האהבה הזאת צריכה להיות על בסיס שאני מוכן לוותר על עצמי. כאשר זוג גרים יחד, או שני חברים נמצאים יחד, קודם כל המציאות צריכה להיות, דבר ראשון, אני מוכן לוותר על הרצון שלי. אם זה לא מתחיל משם, אם על זה לא בונים את החברות, והחברות היא על בסיס כמה אני אהנה ממך, אז אמרנו הרבה פעמים, מישהו מתחתן עם אשתו, למה הוא מתחתן? אתה כי הוא יכול ליהנות ממנה, ואם היא חולה פתאום, חז ושלום. אז אי אפשר ליהנות ממנה יותר, אז הוא יכול לזרוק אותה. או שהיא פעם הייתה צעירה, ועכשיו היא קצת פחות צעירה, אז הוא גם יכול לזרוק אותה. זה ההבדל, האם האישה או הבעל הם גלידה, אוכלים, כשלא רוצים יותר, זורקים לפח, או כשנגמר לי התענוג מזה, אני זורק לפח, או שיש לי התחייבות שלא באתי לגלידה בשבילי, אלא באתי לגלידה בשביל הגלידה, לא בשבילי. השאלה אם אני אוכל גלידה כי אני אוהב אותה או כי אני אוהב אותי. האנשים לא אוכלים גלידה כי הם אוהבים את הגלידה. הם אוהבים גלידה כי הם אוהבים את עצמם דרך הגלידה. להגיד אני אוהב את הגלידה זה שקר. להגיד אני אוהב את עצמי זה נכון, דרך הגלידה. לכן, אם הגלידה לא תהימה לי, אני זורק אותה. אז ככה אנשים מתחתנים הרבה פעמים, ככה הם מקבלים את המציאות, ככה הם מקבלים את הבורא. אם הבורא עושה לי טוב, אז הבורא נחמד, אני מקבל אותו, אני אוהב אותו. יש אלוקים. בית"ר ירושלים מכניסים גול, כל הטריבונה, יש אלוקים. למה? יש אלוקים, כי הוא עשה לי טוב. אבל אם הייתה שואה, אז אין אלוקים. חז ושלום. למה? כי הוא עשה לי לא טוב. כי האלוקים הפך להיות סופרמרקט. באים אליו עם רשימת קניות, תן לי א' ב' ג' ד' ת' ו', אם נתת לי אתה אלוקים טוב, אם לא נתת לי אתה אלוקים לא טוב. בא הזוהר ואומר לנו, עכשיו אתם בראש השנה לאילנות, אילן, גימטריה, אמן, וזה נותן לך את הכוח לבנות את עצמך. הכוח של האמונה, בתוכו אתה יכול לקבל את המדע. זה מלחמה גדולה בין המדע לאמונה. זה מלחמה גדולה בין ההתבטלות לפיתוח של האישיות העצמית שלך. כמובן שבתור מסגרת אהבה, אהבה לא שלמה אם אתה לא מבטא את הרצונות העצמיים שלך. אתה חייב לבטא את הרצונות העצמיים שלך גם כשאתה אוהב. לכן, אמר לה, לבית, ברכה נקרא חסד. חסד זה המציאות של ההתפשטות ללא צמצום. כמה שאתה יכול לתת מעצמך זה דבר טוב. אבל זה הבסיס שעליו בונים את המציאות של אהבה. אין אהבה בלי יראה. אין אהבה בלי התבטלות. אין אהבה בלי ויתור על עצמנו. אם בן אדם בא למסגרת של אהבה, עם חברים, עם אשתו, עם ילדיו, עם החברה, עם הבורא, בלי שהוא מוכן לוותר על עצמו, לא מתחיל אהבה. לכן כאשר הוא שואל מה יוצא לי מזה, הוא סותר את אבן הבניין. על זה בונים את האמת. זה נקרא מלאך, זה נקרא אילן. היום ראש השנה לאילנות, אם כך, צריך לבנות, לראות. אני צריך לבדוק איזה, האם האילן הוא אילן או לא אילן. מה זה אילן? אילן צריך לעשות פרי. מה הפרי? הפרי הוא הברכה, שאני יכול לבסס את עולמי על הברכה. היום צריך לעשות חשבון. האם אני מוכן או לא מוכן? אם אני אוכל את הפירות, אני מודה שאני רוצה אילן שעושה פרי. מה זה אילן? אמונה. אמן, זה גימטריה אילן. הוא צריך לתת לי את הכוח לבנות את היכולת שלי לבנות את העולם שלי דרך האמונה הזאת. אמונה כזאת שתיתן לי לבנות את העולם שלי דרך השפעה ולא דרך קבלה עצמי. אילן גימטריה מלאך. דהיינו, מלאך נקרא כוח, שנותן לי לעשות את המלאכה של כל העבודות, שתכף נראה מה העבודות האלה, שצריך לעשות כדי לבנות
את אותו, את אותה אמונה. כי אם בן אדם אומר, אני מאמין גדול בבורא, ואיך אתה, אני רואה שאני מאמין בו, שאני עובד בשבילו כדי שייתן לי. לא, זה לא אמונה. האמונה היחידה האמיתית שאני מאמין בבורא כך, שאני רוצה להשפיע לו נחת רוח. זה אמונה. אמונה זה לא שאני מאמין לך שאתה תעזור לי. אני מאמין גדול בבורא. בטח אני מאמין שהוא ייתן לי כל טוב. זה לא אמונה. זה לא אמונה שנותנת פרי. זה אל אחר אסתרס ולא אביד פרי. שלא עושה פירות. הפרי סימן לכך שאני מאמין בו שהוא נותן לי ברכה עד בלי די, דיינו חסד. שבזה בונים את העולם. ולצורך זה צריך לעשות עבודות. אילן זה גם גימטריה צה. שהוא היציאה מהאנוכיות של האדם. זה גימטריה סוכה. זה גימטריה של יוד קי וו קי עם עדנה. שזה סוד האמונה הגדול. שעדנה זה עדנות, אבל היא בתוך מסגרת ההוויה שזה השפעה. לכן האדם צריך לדעת שאם הוא מוכן לבנות את עצמו על הבסיס הזה של אמונה, אז כדאי לו לאכול פירות היום, כי זה מה שהפירות מייצגים. אם לא, והוא יאכל את הפירות, אז הוא ישקר בנפשו. אנחנו לא קנינו כל כך הרבה פירות, רק כדי לומר, אנחנו אוהבים פירות, אלא כדי לומר, רק כסימן, זה בא לבסס בנפשנו את הרצון והיכולת לבנות את עולמנו על בסיס של חסד, על בסיס של אמונה, אבל איזה אמונה? שאומרת, אני בונה את כל העולם שלי על כך שאני מוכן לוותר על עצמי. למי לוותר על עצמי? לוותר על עצמי למען, קודם כל, לבורא. ואחר מכן, כמה שהמעגל יותר גדול, ככה אני אדם יותר שלם. בהתחלה, כלפי המסגרת שלי ושל אשתי יחד, אנחנו גוף אחד צריכים לפעול יחד לקראת מטרה. ואחר מכן, כלפי הקבוצה שבה אני נמצא. אחר כך כלפי העיר שלי, אחר כך כלפי כל כלל ישראל, אחר כך כלפי כל האנושות. לא צריך לסנוע גויים חס ושלום, כמו שאני שומע כל מיני אנשים מדברים, שצריך לסנוע את הגויים. אלא גם הגויים צריך להגיע איתם לאהבה. ולכן, כדי להגיע למציאות הזאת, האדם צריך לעשות עבודה. כי אומרת לנו התורה, כי האדם עץ השדה. שואל רבי יוחנן, וכי האדם עץ שדה? אתם ראיתם פעם אדם בצורה של עץ? אף אחד פה לא היה רוצה שיקראו לו עץ. אבל האדם, כשאנחנו אומרים שהאדם עץ השדה, זה אומר שאנחנו צריכים ללמוד מאיך בונים את העץ, כדי שהעץ ייתן לנו את האפשרות לעשות את העבודה. איזה עבודה? שאנחנו נבנה את עצמנו כדי להוציא פירות כאלה, שהפירות האלה יהיו פירות אמיתיים לעבודת השם. פרי זה לא כל דבר שאפשר לאכול. פרי זה שיש בו רוח חיים. חיים נקרא חכם. יש בו רוח חיים זה גימטריה פרי. דהיינו, חיים שזה חכם יכול להתלבש, אמרנו רק, בחסדים. ולכן צריך חסדים בשביל זה. אז איזה עבודות צריך לעשות? דבר ראשון, אומרת המשנה, מזבלים. קודם כל מזבלים. מה זה זיבול? מגלים את המידות המגונות שבאדם. האדם, הדבר הראשון, בדרך כלל שהוא תמיד מצדיק את עצמו. תמיד הוא אומר שהוא בסדר. הוא לא מוכן להודות שהוא לא בסדר. לכן, הדבר הראשון הוא שיהיה מוכן, שתהיה לו הכרת הרע, שיהיה מוכן להודות שהוא לא בסדר. ובלי תירוצים. בלי, כן, אני יודע שאני לא בסדר, אבל אני לא הייתי בסדר בגלל שבדיוק באותו זמן קרה כך וכך. סך הכל אני בסדר, זה לא שאני אשם, זה... היו נסיבות, היו לי מניעות, זה לא בגללי. לכן, רוב העולם שרים תן לנו יצר הטוב, נכון? ולפעמים אנחנו שרים גם, גלה בנו יצר הרע, לעובדך בלבב שלם. זאת אומרת, אנחנו רוצים גם לעבוד את הבורא בכך, שיהיה לנו ידיעה מהו הזבל.
אתם יודעים, אם לא שמים זבל, אנשים קונים זבל. איפה היית אמר? אנשים קונים זבל בהרבה כסף. קונים בהרבה כסף זבל לשים בגינה. שמים זבל בגינה. כי זבל יכול להוציא פירות. בלי זבל אפשר להוציא פירות. למה צריך את הזבל? כי הזבל מראה לנו איפה אנחנו נמצאים. דע מאין באת. ואחר מכן, מעדרים. עודרים. מה זה לעדור? לעדור זה לחפור באדמה, להפוך את האדמה. האדמה זה מה שגלוי על פני השטח. מי שמסתפק במה שגלוי על פני השטח, לא יכול להגיע לשום דבר בחיים. האדם חייב לחפור בתוך עצמו, להפוך את רצונותיו, ולחקור עמוק בתוכו, ואם הוא לא מאדר בעצמו, לא הופך את אדמתו, ולא חוקר פנימה, אז הוא לא יכול להכיר את עצמו. למשל, אדם באופן רגיל, מה עושה באופן רגיל? אומר תודה. למה צריך להגיד תודה? בן אדם חי באופן רגיל, למה צריך לחיות? אולי כדאי להתאבד. ילד דתי גדל בבית דתי, בא לאבא שלו, אבא, מי אמר שיש אלוקים? באופן רגיל, התגובה הראשונית זה או סתירה לפני 20 שנה, או במקרה יותר טוב, אומר, כשתגדל תבין. וכשהוא גדל אנחנו יודעים שהוא לא מבין. הוא רק מבין שככה צריך להגיד גם לילד שלו. אבל הוא לא מבין. למה צריך בכלל לקיים תורה ומצוות? מה, כי מצוות אנשים מלומדה? למה צריך ללכת? תראו, כולם פה עם שתי נעליים אותו דבר. למה? למה לא נעל אדומה וירוקה? היה יותר מעניין. אבל למה? כי כולם הולכים ככה. למה לא ללכת ערום ברחוב? בקיץ. למה? כי מתביישים? הרי אנחנו רוצים להראות שאנחנו עושים מה שבא לנו. למה לא ללכת ערומים ברחוב? למה גבר לא הולך עם סמלה? שמעתי זה דווקא נוח. כי כולם הולכים עם מכנסיים? למה אנחנו בונים את עצמנו על נורמות רגילות? למה אנחנו לא שואלים את עצמנו את השאלות הקשות? למה דווקא ככה? ברוך השם לנערים, יש את הכוח הזה, ככה, לא להסכים לשום דבר. שבת שלי לא תשמע אותי. אבל הם לא מסכימים לשום דבר. וזה טוב. זה טוב שהם רוצים לחקור. אבל את הנערות הזאת אנחנו צריכים גם בתוכנו. לא להסכים לדברים סתם כמובן מאליו, אלא צריך לחקור בדבר. צריך לחפש מה האמת, מה לא אמת. לאחר מכן מייבלין. מה הוא מייבלין? יבלת זה מומים שנולדים באילן. זה מה שיש באילן מחוץ למה שצריך להיות. אם העץ גדל בצורה רגילה, אז יש יבלת מבחוץ. אני אעבור על הדברים בקצרה, כי זה קצת הרבה, ואנחנו קצת, אני רואה שאנשים קצת רוצים לאכול. אבל אז מה זה מייבלין? יבלת. היא נחשבת חוץ לאדם. האדם פועל הרבה פעולות שהוא מחצין אותם החוצה. אם אין בהם תועלת, בשביל מה אתה עושה אותם? רק כדי שאנשים יסתכלו עליך? אלה פעולות מיותרות בחיים. הבן אדם כשעומד ושואל את עצמו בשביל מה עשיתי את הפעולה הזאת, הוא רואה שאין בה שום צורך והוא ממשיך לעשות אותה. למה? זה נקרא יבלת. דהיינו רצונות שהם מחוץ למסגרת שבה אתה צריך לפעול. ואתה כבר קונה אותה כחלק ממך את הפעולה הזאת. כי הרי אנחנו יודעים שהשינוי האמיתי של האדם צריך להיות בפנימיותו ולא בחיצוניותו. ואדם בונה את כל העולם שלו על חיצוניות, והוא אוסף עוד ועוד דברים חיצוניים, וצריך להסיר אותם. אם אתה רוצה לגדל פרי אמיתי, תסיר אותם, אל תפחד. מפרקין. מה זה מפרקין? הפעולה, מפרקין העלים מעל גבי האילן כדי להקל עליו. מי זה אילן? את ואתה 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 ואני. זה אנחנו האילן, כי אדם הוא עץ השדה.
מה עושים מורידים מעליו את העלים? העלים נקרא שלא לשמה. כי הם באים רק כסיוע לפעולה של לשמה. צריכים להוריד מעלים קצת. אדם עושה הרבה מאוד פעולות שלא לשמה, ושוכח בכלל בשביל מה הוא עשה. הוא שוכח את המטרה של לשמה הוא פועל. לכן, כשאדם עושה מצוות למשל, הוא פועל הרבה מצוות מתוך שלא לשמה כדי להגיע לשמה. כששואלים אותו רגע, למה אתה עושה את זה? כדי להגיע לשמה, אבל לא צריך כל כך הרבה. צריך פחות. ואנשים מחמירים מאוד בדברים שלא לשמה. אבל בדברים של לשמה, עוזבים אותם בצד. לכן אדם צריך לחקור בתוך עצמו. ולא לפעול יותר מדי שלא לשמה, כי אז הוא נותן את החשיבות לפעולות שלא לשמה. לכן צריך מידי פעם גם לפרק מעצמו את כל הפעולות האלה שהם שלא לשמה. מאבקים. מכסים את השורשים הגלויים באבק. שורשים נקראים מחשבות המוציאות ענפים. דהיינו מעשים. כאשר בודקים את שורש העבודה, דהיינו, רואים את הנקודות הגלויות בשורשים, מגלים שהם הפך מהשאיפה של הגוף. דהיינו שהעבודה להשפיע נחת רוח לבורא סותרת את רצון הגוף לקבל לעצמו, ואז חייב ללכת מעל הדעת ולחסות באבק את השורשים המגולים, ורק על ידי זה ניתן להתגבר על מחשבות זרות, כגון לחשוב כאילו חז ושלום שורשי עבודת השם אינם נכונים. כי אם בן אדם עובד את השם ורוצה לעבוד אותו באמונה אבל לא מרגיש הנאה מיד, אז הוא שואל, בשביל מה אני עובד? הרי אני לא מרגיש הנאה בלהשפיע. אני יותר מרגיש הנאה בלקבל. אני יותר מרגיש הנאה בתאוות שלי. אני יותר מעניין אותי לשבת לראות סרט או ללכת לקניות מאשר לשבת וללמוד. לא תמיד, לפעמים. האם בגלל זה לא צריך לשבת וללמוד? השורש, הבסיס שלי הוא בחינת האמונה. ואם זה הבסיס שלי, זה השורש שדרכו אני עובד, אני צריך להיאבק אותו לפעמים, כדי לחסות אותו, שלא יבואו עליו כל מיני מזיקים. כי ברגע שהאדם, השורש הזה לא מתקיים אצלו, שורש העבודה שלו, ויש הרבה שורשים. ומכיוון שיש הרבה שורשים, צריך לשמור עליהם, על שורשי העבודה. למשל, אתן לכם רק דוגמה לשורש. כל פרט, היוצא מן הכלל, לא בא ללמד על עצמו, ללמד על הכלל כולו יצא. דהיינו, אם אתה פרט, שיצאת מכלל, בשביל מה יצאת מהכלל? לא בשביל עצמך. נתנו לך תכונה פרטית, לא בשביל עצמך, אלא בשביל מי? בשביל הכלל כולו. ואם אתה לא בא בשביל הכלל כולו, אז טעית, פגמת בשורש הזה, שהפרט כפוף לכלל בו הוא נמצא. מהשנים, מפזרים השן תחת העולם, כדי להמית תולעים הגדלים בו. התולעים נובעים מהתיישנות. וידוע שבחינת אמונה היא בחינה שצריך לקנותה בכל פעם מחדש. ולא שייך בהתיישנות. אדם לא יכול לסמוך על כך שפעם זה היה בסדר. אדם חייב לדעת שאמונה זה דבר שכל פעם מחדש צריך לפעול אותה. כמו אהבה. זה שאהבת את החבר שלך אתמול, זה לא אומר שתאהב אותו היום. זה שאהבת את הבורא אתמול, זה לא אומר שתאהב אותו היום. רגש צריך כל פעם מחדש לפעול. זה מה שכתוב, ולא שמעו בשמות, פרק ט"ז, ולא שמעו אל משה, ויותירו אנשים ממנו עד בוקר, וירום תולעים. ויבש, ויקצוף עליהם משה. דהיינו, המן, זה בחינת האמונה. אם הוא הותיר את האמונה גם ליום המחר, אז זה גורם הדבר לבירום. מה זה בירום? גאות. שהוא חושב את עצמו למורה מעם. ואז גאוותו מתפשטת עד שבא לשיעור ויבאש, שהגאות נודפת ממנו. אם עשית עבודה של אהבה ואתה אוהב מישהו,
האם אתה יכול לסמוך על האהבה הזאת שמחר אתה לא צריך אותה? אלא האהבה חייבת לבוא בצורה של חידוש כל פעם מחדש. מחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית. ולכן האמונה נקראת זאת. זאת, זאת חוקת התורה, זה כל פעם מחדש צריך לפעול אותה. לעומת שכל למשל, ששכל לא צריך לפעול כל פעם מחדש. שכל נבנה דבר על גבי דבר אחר. לפעמים אפילו יש לך את השכל, קשה לך להרגיש. להרגיש צריך כל פעם מחדש את הדבר. מסקלין, מסירין את האבנים. אבן, זה מלשון הבנה. לכל אחד מאיתנו יש הבנות. כל מיני הבנות למיניהם, והם נמצאים בשדה. בשדה הפרטי של כל אדם ואדם. האם האדם מוכן להוציא את ההבנות האלה מתוכו, או שהוא לא מוכן? אם הוא מוכן להוציא את ההבנות האלה מתוכו, ההבנות הלא בסדר, אז יש סיכוי. זה נקרא לסכל. עוד צריך לדעת שהאבן נקראת לב האבן. אם הוא רוצה בכוח לפעול בלב האבן, דיינו, את השלמות בבת אחת, לא יכול להוציא שום פרי. לכן, צריכים לבנות את העבודה שלנו, את השדה שלנו, כך שנוציא את כל ההבנות המפריעות לנו. מחרסמים, קורטים וחותרים הענפים היבשים מהאילן. אם הענף לא יודע לקחת חיות, ואמרנו מה זה פרי שבו רוח חיים. אם הוא לא יודע לקחת חיות, זה גימטריה, כן? פרי בו רוח חיים. אם אדם לא יוכל, אין לו חיות, אז את הענף הזה שאין בו חיות, הוא יכול להוריד. זה נקרא מחרסמים. מתי הענף מתייבש? כאשר הוא לא קשור למקור החיים. מהו מקור החיים הבורא? הקשר איתו חייב להיות קשר של דבקות. קשר שאני מתבטל אליו. שאני חלק ממנו, שאני באתי כדי לשרת אותו ולא הוא לשרת אותי. אם אני רוצה רק את המתנה מהחבר או מהבורא, אז אני נפרד ממנו. זה לא משנה לי מי נתן לי את המתנה. אם האישה מה שמעניין אותה, אמרנו הרבה פעמים, זה הטבעת יעלום שבעלה קונה לה, אז זה לא מעניין אותה בעלה, מעניין אותה טבעת היעלום. מצידה, אם היה מביא לה מישהו אחר מהחנות טבעת יעלום, שיביא את הטבעת יעלום מישהו אחר, העיקר שלה תהיה הטבעת היעלום להתגאות בו. אותו דבר, אם רוצים את המתנה מהבורא, אז הבורא לא מעניין אותנו. מה צריך לרצות? את נותן המתנה. כי אם אוהבים את נותן המתנה, גם אם הוא מביא פרח או טבעת יעלום, זה אותו דבר. לכן אדם צריך להסתכל מה הוא רוצה בחיים. מי שרוצה את המתנה, סופו שנותן המתנה, אין לו, אין קשר איתו. מי שרודף אחרי האור ולא אחרי נותן האור, אז סופו להתייבש. בהתחלה הוא באמת נראה שמח, כי יש לו מתנות, אבל שונא מתנות יחיד. למה רק שונא מתנות? מה, מתנה זה דבר לא טוב? אבל אם אתה יכול להיות שונא מתנות, אז אתה יכול לקבל את החיות האמיתית. כי אז אתה שונא מכיוון שאתה אומר, אני רוצה קשר עם נותן המתנה, לא עם המתנה עצמה. אז זה מחרסמין. קורטים וחותכים את כל הענפים היבשים האלה. מזרדין, וזה יהיה הדבר האחרון שנאמר היום, מזרדין את הענפים הלכים. אפילו שהענפים הלכים הם מרובים, צריכים לקצץ מהם קצת. לעתים צריך לדלל גם את המעשים, אפילו שהם לכים. למה? אם הם כבר מעשים טובים, למה לדלל אותם? זה כדי להגביר את האיכות על הכמות. מכיוון שכאשר יש כמות לעתים, זה מפריע לאיכות. ורוב בני אדם מתפעלים מאוד מכמות, אבל פחות יודעים להעריך איכות. לאט לאט העולם מתקדם באופן הכרחי לקראת איכות בחיים. ולכן האדם צריך לדעת שלעיתים הוא צריך להוריד מהכמות בשביל האיכות. אומר במאמר לסיום הזוהר בעל הסולם, שרוב מניין זה דבר חשוב, כי ברוב עמד רק מלך. אבל תמיד צריך לזכור
שרוב בניין חשוב מרוב מניין. דהיינו, האיכות חשובה יותר מהכמות. אם יש כמות גדולה אבל איכותית, זה ודאי טוב. אבל כמות גדולה שגורמת לאבד את האיכות, זה דבר לא כל כך טוב. לכן בישראל לא כל כך ממהרים לקבל ליהדות עוד ועוד אנשים. אין לנו עניין בכמות, יש לנו עניין גדול באיכות. וזה נקרא מזרדין, שמורידים גם מהכמות, אפילו שהיא מצד הטוב. היוצא מכל הנעל, שעל האדם לבדוק את עצמו בראש השנה, בראש השנה לאילנות, שור יום הדין. לבדוק פירותיו, מים. האם הם נביאה מתכליתו הנצחית, או שמא מרצונותיו החומרים? לאחר שבירר אילו פירות רצונו להניב, עליו לקחת על עצמו עבודות האילן ברצינות וללא מורא, תוך דבקות במטרתו ללא עצלות. ועם ביטחון, וזה מאוד חשוב, עם ביטחון ביכולתו להצליח, שבן אדם לא יחשוב לרגע שאי אפשר להוציא פירות כאלה של אמונה. כך בעזרת השם, ללא פחד ומורא, ועם ביטחון מלא, נעלה ונוציא פירות ראויים, ערבים לכך כל אוכל, בבחינת טעמו וראו כי טוב השם. לכן כל אחד מאיתנו עכשיו, אם הוא עוד מעיז לאכול פירות אחרי כל העבודה שצריך לעשות, אז אפשר לאכול את הפירות בתנאי הזה. אנחנו רק מזהירים את האנשים, יש דברים שצריכים בדיקה, והדברים לא נבדקו לפני כן. מי שלא יודע ממש, יש דפים בחוץ שיכול להסתכל בהם מה דורש בדיקה ומה לא דורש בדיקה. למה מסוגל זמן? לאיזה עבודה מסוגל הזמן הזה? לאיזה פירות לחכות, לעשות את העבודה ולחכות לפרי, אם ירצה השם, זה מה שאדם יכול לקבל. ומה הכוונה בשעת, איזה עבודה ועם איזה כוונה לעשות? כן, זאב שואל, למה הזמן הזה של ט"ו בשבט מסוגל? הזמן הזה מסוגל לבסס את העולם שלנו, לקחת החלטה, לבסס את עולמנו על בסיס של השפעה. שכשאני אוכל את הפרי, אני אומר לעצמי, אני רוצה לבסס את כל עולמי עכשיו על השפעה. מעתה והלאה, הבדיקה שלי, אם זה גורם לי להיות משפיע, זה טוב, אם זה גורם לי רק לקבל לעצמי לאנוכיות, זה לא טוב. על הבסיס הזה אני רוצה לבנות מעכשיו את חיי. אכלתי פרי, וכמו שהפרי הזה עכשיו טעים לי, ככה צריכה להיות טעימה השפעה. ולא יכול להיות לי פרי אמיתי, אם אני אבנה את החיים שלי על בסיס של קבלה, כי הפרי שלי יהיה פרי באושים. אחרי כשאתה אוכל פרי, אתה צריך לכוון בדעתך, פירות אפשר להשיג בטעמם כזה, הטעים לכך, רק בעזרת שאני בונה את כל עולמי על אמונה, על השפעה. אבל זה לא מספיק לעצום חזק את העיניים ולהיכנס להרגשה מדיטטיבית חזקה. זה לא מספיק, זה נגמר מחר אחרי 10 דקות. לא מדובר על איזשהו הרגשה חזקה שאני מקבל עכשיו, מדובר על מה שאני צריך להגיע עכשיו להחלטה, ולפעול מתוך החלטה, כי הרגשה היא דבר נעלם. כי כשרוצים רק את ההרגשה, אז עדיין עוד פעם רוצים רק את האור. גם כשאומרים שרוצים להרגיש שאני עובד, הרבה פעמים באים אליי אנשים אומרים לי, הרב, אני רוצה שתיתן לי עבודה. שאותו, בשביל מה אתה רוצה עבודה? אני רוצה להרגיש שאני עושה משהו. הוא לא רוצה עבודה, הוא רוצה את ההרגשה. כי כשבן אדם, גם כשהוא מתחיל בדרך, הוא מרגיש שהוא עושה הרבה. ממה הוא נהנה? שהוא עושה הרבה. הוא נהנה מהאור, מההרגשה, הרגשה זו, הוא נהנה מההרגשה שהוא עושה. מההרגשה שהוא עושה משהו בחיים. אבל אם לוקחים לו גם את ההרגשה הזאת, אז הוא כבר לא רוצה לעשות עבודה. זית. זית, תראו, זה עבודה גדולה הזית הזה. למה זה עבודה גדולה הזית? אה? לסופר. אני צריך ללכת לסופר.
זית זה גימטרי השמן זך. זין זה מר בהתחלה, אבל אם מקים אותו, אפשר להוציא ממנו שמן, ששמן זה נקרא חוכמה. אין ככה האדם גם, זה הפרי הראשון, שצריך להסתכל שהוא יכול לקבל זית. בזית יש חרצן אחד. הוא הראשון. אולי יש עוד זיתים לחלק לאנשים. אז הסדר היא עכשיו, אני אברך, ואחר כך יחלקו את כל הפירות לכל המקומות, וכל אחד יוכל כתאוות אמונתו, ולאחר מכן יחלקו לכם דפי עבודה. היינו מאוד רוצים שאתם תסתובבו ביניכם. אנחנו חלקנו את המקום לשלוש מקומות עיקריים, כדי שיהיה טוב ומתאים לכולם. פה במקום הזה יהיו רק הגברים, במקום הזה יהיו רק נשים, ומי שרוצה להיות גם כקהל מעורב יותר, יכול להיות באולם פה השלישי.